טובנו לעבודתך. איפה זה? פתח תקווה. אה, שיהיה בהצלחה. אמן. הזוהר הקדוש אומר, והם יודעים כמה אנחנו לא עושים לשם את ברך, ומקרבים יהודי אחד, פרצים ברחובות לחפש מי מקרב לחד השם. הם המוני מה שלנו עושה אותם. מי שעושה את זה, עושה ממש נחת ועל יוצא. השם יעזור, תצליח. אמן, אמן. רב, ברוך אותנו שנה טובה. ברוך אותנו, ברוך אותנו. אמן.